קצת כאן עם העיתונאי מוטי לבל, ואנחנו ננסה כרגע רעיון. אני מייצג את אח שלך. אוקיי, אתה מייצג את אח שלך, ומה הקשר שלך לעמותת שפר? הם יקנו להחיל את החשבונות בנו. וכל שבוע הם מתעללים בו ביום שלישי, יום קבוע. מי זה הם מתעללים? עמותת שפר. איך העמותה יכולה להתעלל בו? בזה שהם אמורים לתת לו קצבה שבועית של 400 שקל. כן. והם מגיע לבנק, לבנק שלהם, חשבון בנק שלהם, הוא עומד שם בתור, למעלה מבין שעה לארבע שעות, והמנכ״ל יהודה, אני מדגיש את זה, כן. אמור היה לחתום על האישור שהוא יוכל למשוך כסף, והוא לא מצליח למשוך את הכסף? הוא לא מצליח. למה? מה אומרים לו שהוא בא לקחת את הכסף? עוד לא שלחו אישור. שיהודה לא שלח אישור? לא, יהודה לא שלח. יהודה, לימור, יעל, הכל השני. כמה זמן זה נמשך? שלוש שנים. שלוש שנים עושים לו בעיות, ושלוש שנים הוא לא מקבל אחיך כסף? זה מה שאתה אומר? הוא מקבל כסף. מתי? אחרי? כל יום שלישי הוא צריך להמתין לפחות בין שעה לשלוש עד ארבע שעות. עד שהוא מקבל את האישור. הוא חיכה ארבע שעות ועשר דקות. עד שיהודה נתן את האישור שלוקח לו זמן? הבנתי. איפה הוא גר? הוא ירושלמי, הוא גר יחד איתי, עם אמר יחיד איתך. לך אחורים? לי קוראים גידו. בסדר, גידו. מה יש לך איתך? למה אתה? אחי סובל מדיאליזה, הוא עושה שלוש פעמים דיאליזה. עמותת שפר הייתה אמורה להסיע אותו מנווה יעקב, הדסה עין כרם, וחזור. כן. הם עושים את זה, אין בעיה עם זה. עכשיו, למה אתה ממונה עליו? למה שמו אותך כממונה עליו? אני בן משפחה שמלווה אותו. אוקיי, אז למה אתה לא מקבל לנהל את הכסף שלו ודווקא עמותה מנהל? הם לא מסכימים. הם לא מסכימים. יש לך בעיה כלשהי שהם לא מסכימים? אין לי שום בעיה. אין לי שום בעיה. רגע, אחיך דיאליזה אומר, נכון? כן. אין לו איזושהי בעיה נפשית או משהו שהוא מולחן. יש לו איזושהי בעיה נפשית או משהו שהוא יכול למנוע ממנו שיקול דעת, נכון? אין לו דעת. מתנייד, מתנהל. כן, אמרת כרגע שהוא הולך לבד לבנק. הוא הולך לבד לבנק. אז אם הוא יכול ללכת לבד לבנק ולנהל את העניין הכספים שלו, ובסך כל הבעיה שלו היא בעיה רפואית ולא בעיה פסיכיאטרית או משהו כזה, אז אני מניח שאין לו שום בעיה לבוא ולרשום צוואה במקרה הכי גרוע בצלילות דעת, או להגיד, תשמעו, 1, 2, 3, אני רוצה שאח שלי ינהל את הכספים שלי, נכון? כן. אין לו שום בעיה לעשות את זה. אין איזושהי בעיה פסיכיאטרית או... שום כלום. אז למה בכל זאת מונה לו אפוטרופוס? מי מינה אותו? מישהו מינה אותו? בית המשפט מינה אותו. הוא היה נגידה. הוא היה בן אדם עובד. כן. זו עבודה מאוד מכובדת. הוא היה... אני יכול להגיד, אני... הוא עבד כמאפייה, כן. קרוב לשש שנים. הייתה לו שם, הוא נפצע כתאונת עבודה, הוא התחיל להקיד דם במשמרת, מסיבה שאנחנו עד היום לא יודעים. הביא אותו סייר לילה בלילה, לפני שש שנים. הוא התמוטט על הדלת, כן. כן? ואני פתחתי לו את הדלת, אמרתי לפעמים מה קרה, הוא התחיל להקיד דם. כן. מפה והלאה, לפני שש שנים, הוא התחיל כל הזמן, היה מקיא דם. כן. ובבית חולים שמה, הבחנו שהוא סובל מהכליות. יש לו אי ספיקת כליות. הבנתי. ואז הוא שלוש שנים היה עושה דיאליזה בכל מיני מקומות, בבית הרופא, בהדסה הרשפים, במכון אופק, בכל מיני מקומות. ועד ליום אחד הוא היה מסתובב, כי הוא לא היה עובד. היה לו קצבה של 100% מביטוח לאומי. הוא היה מסתובב במרכז, עם מכנסיים קצרות בחורף, וציפורניים לא גזורות, ולא מגולח. והעובד הציביאני קלטה אותו שם של אגף הרווח. מי זה? התחילה לברר עליו מי הוא ומה הוא. הבינה שהוא לא עובד. מינו לו, אגף הרווחה, הביא את העובד את עמותת שפר.
זאת אומרת שגם אתה בסך הכל לפי מה שאתה מתאר, אז כן היה מקום למנות לו את עמותת שפר, כן היה מקום למנות אפוטרופוס, היה נוהג, אבל עובדה שראתה אותו עובדת הסוציאלית מזלח. אוקיי, בשביל זה לא צריכים למנות אפוטרופוס. אז מה אתה אומר, שזה בסדר שהוא הולך בחורף עם מכנסיים קצרות ושהוא לא דואג לעצמו לחזות שלו, זה בסדר שהוא מוזלח? אבל אני לא יודע אם זה בסדר או לא בסדר, גם אני יכול להיות שגם בזמנו אני אמרתי לך על קיץ חורף, אז למה אתה הולך עם מכנסיים קצרות? כן, אוקיי, הבנתי. תקשר עם כולם, הוא מדבר עם כולם, הוא לא אלים, לא כלום, שום דבר, סובב לבד במרכז, אוכל, שותה, חוזר הביתה, לא... כל הבעיה שלה הייתה בגלל שהוא מוזנח, היא ראתה אותו מוזנח, זה היה כל הבעיה? היא ראתה אותו מכנסיים קצרים בחור. כן. ואז מפה התגלגל העניין, היא הביאה... וזה היה... עמותת שפר לא מגיעה סתם, עמותת שפר היא מגיעה דרך מינוי של בית משפט, זאת אומרת שנה, לא, בית נעשו, משפט לא מינית. אז רק עובדת סוציאלית מינתה אותו? כן. בלי הליך משפטי? בלי הליך משפטי. אחר כך אנחנו פנינו... לבית משפט? לבית המשפט לענייני רווחה. הבנתי. הם קיבלו הערכה עד שזה לקח כל התהליך הזה, כן. זה בערך לקח כמעט שנתיים, משהו כזה. הייתם מיוצגים על ידי עורך דין? כן. מהסיוע המשפטי? מהסניגוריה הציבורית. כן. ושם נתנו להם הערכה בין 3-4 חודשים, לראות שהוא עושה דיאליזה, שהוא מתפקד, והכל בסדר איתו. אוקיי. הם היו מחויבים דרך בית המשפט לבוא פעם בשבוע לבקר אותו. לא עושים את זה. אז אני דיברתי איתו עכשיו למעלה, הוא אומר שהם באים, שהוא בתוך הבית, שהם באים 4 פעמים בחודש. מה אתה אומר? נציג שלהם מגיע עובדת סוציאלית, אף אחד לא ביקר אותו בכלל? גם היום אף אחד לא מבקר אותו? אף נציג לא מבקר את אחיך? אף נציג. מה השם שלך שלך? אני אבדוק את זה איתו. כי לפי מה שדיברנו עכשיו איתו, הוא אומר שעם המנכ״ל, עם יהודה, עם יהודה גואר, הוא אומר ש... כן, הוא אומר ש... לא, הוא אומר לי שהם דואגים שיהיו 4 ביקורים כשהם בתוך הקהילה, הבית. אף אחד לא מגיע. הבנתי. אף אחד לא מגיע. אוקיי. גם הם מכירים את העניין. בסדר. זה דרך אגב, הם חייבים לבוא לבקר את כולם. כן, את זה אני הבנתי. והם לא עושים את זה. הם לא עושים. חד משמעית, אני גר עם אמא שלי, ואני שואל אותה, ואמא שלי מתקשרת איתי, ובפעל מתקשרת איתי, אף אחד לא מגיע. התקשרו אליו לפני 2 שנים בערך, אמרו לו, תשמע, אנחנו לא נבוא אליך, מה שבית המשפט פסק, אנחנו נפתח לך חשבון בנק של הבנק שלנו, בנק מזרחי, ואתה תבוא לשם ותיקח את הכסף שלך. כן, פעם בשבוע הוא הולך. פעם בשבוע 400 שקלים. כן. הוא לא יכול לחיות מזה. כן. אני אישית כל שבוע מוסיף לו. פעם אני, פעם אחותי, פעם ניסי, פעם... כל פעם מישהו אחר מוסיף לו בין 100 ל-200 שקל. אבל אתה יודע, הכספים האלה זה... זאת אומרת, אני מבינה שאתה אומר לא יכול לחיות מזה מסכום... אני בהחלט מסכימה איתך. אבל הכספים האלה זה כספים של... זה מה שמתקצב את מדינת ישראל. לא, היה קצבה מלאה של 4,800. אז איך מ-4,800 ירד? הם מסיעים אותו לדיאליזה. מי זה הם? עמותת שפר? אז כן הם מסיעים אותו. כן, הם מסיעים אותו לדיאליזה אחרי שאני הבנתי שעמותת שפר אמורה להסיע אותו. אני הייתי מסיע אותו שנתיים מדינה. לא ידעת את זה שהם אמורים להסיע? כן, הייתי מסיע אותו שנתיים מדינה על חשבוני. פתאום אם מתברר שעמותת שפר מקבלת כסף. אז אני אמרתי, אני לא מוכן להסיע אותו כבר. הם הלכו בטענה שאני כאילו סירבתי להסיע. אמרתי, לא סחל. השופט אמר לי, תירגע. אתה לא אין לך זכות דיבור. מי היה השופט בתיק? שלום, אם מותר לי לצאת. כן, מותר, בטח, זה לא... שלום אורל בז. הבנתי, מירושלים. מירושלים, כן. וכל מי שניסה לדבר, הוא הוציא אותו החוצה. השופט הוציא, כן. כל מי שניסה לדבר, כן. מהמשפחה, השופט, כן, הוציא החוצה? כן, כן. הבנתי. הוציאו את אחותי, ליאורה, את אחיין שלי. אז מה, כיום הטענות שלך בעיקר לעמותת שפר, אני מבינה שהקצבה היא קטנה. גם,
וגם שהם, וגם שהם לא, היום הם מבקרים אותו, שגם לא. היום לא, אף נציג לא מגיע. אף פעם הם לא באים. ואתם רוצים שיגיעו לבקר אותו. הם לא באים, בשביל מה הם יבואו? לא, אבל הם לא אבל באים, אבל אם הם... אבל הוא יודע להתנהג לבד, הוא לא צריך אותם. אוקיי. הוא בריא בשכלו, הוא מתקשר, הוא פני, הוא גם כן הולך לבד, הוא לומד, מחשבים, הכל. כל הכבוד. הוא יוצא כל יום באוטובוסי. בגלל שיתלו לו את הלכה, עמותת שפר יקלה לו את הלכה. עמותת שפר יכולה להטיל סנקציות, אז את זה אני הבנתי, והם הטילו את זה. הטילו את כל מה שאפשר. הבנתי. את כל מה שאפשר, פיסחו אותו עד הסוף. יש לו מזל שיש לו מפחה שאוהבת אותו. נכון. אחרת ולא, אני אומר לך, הוא היה מת ברחובות. אוקיי, תודה. אין בעד מה. תודה רבה.